כן, אנחנו מקליטים. אני רק אגיד, מי שבווידאו ויכול להראות אותו, את עצמו שנייה, זה יותר נוח למי שמדבר, רק לראות לגמרי. שיש עוד אנשים, אני יודעת, אנשים לא אוהבים להראות את עצמם, אבל כאילו, מי שיכול כל לפתוח רמז רגע, למצמוץ. לא, כי אני מבינה נותן את זה קצת גם, מי כוח. שלא, אבל... היי מירית, היי צופית, מה שלומכם? איזה כיף לראות אותך. אבל כן, ורה, מרינה, מי שיכולה כזה רגע, שירלי, לפתוח שנייה את המסך, בסדר, נשמח לשניכם, לפגוש גם את H470 פרו וגלקסי, המסתורית. גם גלקסי. או מי המסתורית. שיכול, אנחנו נשמח, זה לא צריך להיות כל הזמן, אבל לפחות שאורן נראה כן, שהוא בסדר. מדבר לאנשים חיים. אוקיי, טוב. תודה. הצמד הזה של והנה ורה. הדברים, של המילים, הופעה והיעלמות, חשבתי שזה יכול להיות איזה דרך מעניינת להראות לכם עבודות שלי דרך שני המושגים האלה, ולראות איך הם מופיעים כל פעם בצורה אחרת ונעלמים. אז אה, אני אעשה share screen ונתחיל. בכל שלב אתם יכולים לשאול אותי שאלות ואני יכול כאילו לנווט דרך זה גם. אה, אוקיי, אז רואים את המסך? כן, כן, סבבה. אז זאת עבודה מ-2018 שנקראת לום, וזה ציור שהוא אמ, כנקודת המוצא שלו הוא לוקח את הציור של ולסקז, לסילנדרס, אם אתם מכירים. אתם רואים את הציור על הזה? אני לא יודע מה אתם רואים, זה בסדר? רואים את הציור של כן, ולסקז? רואים טוב. סבבה, מעולה. אז הציור הזה הוא בשבילי, כמו הרבה ציורים של ולסקז, נקודה נהדרת לחשוב עליה בציור. זה ציור נורא נורא מורכב, עם המון המון שכבות של פעולות ופרשנות, אבל לצורך העניין שלנו אנחנו יכולים לראות פה שיש כמה נשים מקדימה שטובות צמר, כל אחת בעצם עסוקה בשלב אחר של יצירת הסליל, הצמר מהכותנה, כשלבסוף, הנה יש לנו פה בפינה הימנית, אתם רואים את העכבר שלי? כן. כן. אז בפינה הימנית יש פה צמר תלוי, ובעצם הצמר הזה מופיע שוב פעם בחדר פנימי נוסף בתוך הציור, שבו יש שטיח, ובשטיח מתוארת איזושהי סצנה שכל כולה קשורה לתחרות בין ארקנה לאתנה לגבי מי טובה את השטיח הטוב יותר, או האשלייתי יותר, או זה שבעצם גורם לנו להרגיש שזה עולם אחר, כן? אז הציור הזה באמת הוא סופר מורכב, וכשאני ניגשתי לצייר בעקבותיו או לצייר מולו, אז בעצם לקחתי את הפעולה הזאת של השטיח ששם הייתה לגמרי בעומק, בסוף, בעצם אל פני השטח של הציור עצמו, לדבר עצמו שאנחנו רואים כשאנחנו פוגשים את העבודה. ובעצם את הדימוי של הציור של ולסקז ציירתי מחדש כאריג. ובשבילי זה מקום מאוד מאוד מתעתע, אבל הוא גם המקום הבסיסי של הציור. שמצד אחד אנחנו אומרים לעצמנו, יש שם משהו בפנים, יש שם איזה מקום שאליו אני יכול לגשת כשאני מסתכל על ציור, להגיד שזה שם, להגיד שיש שם אנשים, שיש שם עצים, שיש שם דברים, שם, בתוך הריבוע הזה שאני מתבונן בו. אבל מצד שני, כולנו יודעים שכשאנחנו נמצאים מול ציור, אנחנו פוגשים אותו כאובייקט עם פני שטח, שאם נתקרב מאוד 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 לציור, האף שלנו ייגע בו, ובזה ייגמר הסיפור. זאת אומרת, יש לנו
גבול לדבר הזה, ובציור הזה בעצם הפעולה הזאת של לייצר את הדימוי מתוך בסך הכל 5 טונים של אפור שמדמים אופטית את הסיפור הזה אה, של כל מה שקורה פה, כן? של הדמויות וכל הדברים האלה. כשמתקרבים לציור הזה הוא מתפרק לגמרי, וכשמתרחקים ממנו הוא בעצם הופך מחדש למציאות, וזה משהו שתמיד תמיד תמיד מעסיק אותי. הציור בתור אובייקט עם קנה מידה אה, ברור, מובהק, והקנה מידה הזה הוא ביחס לבני אדם ולחללים שהם נמצאים בהם ובחללים שבהם ציורים נמצאים. וכשאתה מתקרב לציור אתה מגלה משהו אחד על הטבע שלו, שהוא חומר, שהוא פני שטח, שהוא מרגיש לך בדרך מאוד מאוד קונקרטית, מופיע מולך, וכשאתה מתרחק ממנו אז הוא הופך לדימוי, הוא הופך למשהו שאתה יכול להגיד, זה אנשים, זה דמויות, זה מפלים. אז ההתקרבות וההתרחקות הזאת של הצופה עצמו עם הגוף שלו, עם העיניים האלה שתקועות לנו בערך בגובה מטר, בין 1.60 ל1.80 מטר, העיניים האלה שיכולות לשוטט במרחב ולראות ציורים מתקרבים ומתרחקים ממך, הדבר הזה בעצם הפעיל את התערוכה שנדבר עליה טיפה עכשיו, התערוכה במוזיאון ישראל שנקראה How to Disappear Completely. היה לנו הרבה התלבטויות במוזיאון ישראל, אתה חייב לתרגם לעברית את השם של התערוכה, ואני לא רציתי, אז אני משאיר את זה ככה, והם תרגמו את זה להיעלמותה של לוקרציה, אבל בשבילי השם האמיתי הוא How to Disappear Completely, איך להיעלם לגמרי, כן? איך לא להיות, מה בעצם מופיע ומה בעצם נעלם. אז העבודה הזאת של How to Disappear Completely התחילה הציעו באופן לך כללי. להתפייד, יש לך אה? הצעה גם. יש הצעה בצ'אט. סליחה? יש לך הצעה בצ'אט. שמה? להתפייד? כן, אפשר. איך להתפייד לחלוטין, זה... כן, זה קופירייט שהתפספס. אז בתוך העבודה הזאת בעצם, הרבה פעמים אני מתחיל באמת עם איזשהו משהו שהוא לא אני, כן? איזשהו ציור אחר או צייר אחר, ובמשך תקופה ארוכה עבדתי עם הצייר ג'ובאני די פאולו, צייר מהמאה ה-14, והציור שאליו התייחסתי בתערוכה במוזיאון ישראל היה הציור הזה. ציור מאוד מאוד מוזר, לא בטוח שזה של ג'ובאני די פאולו, שבו רואים סצנה. הסצנה הזאת שנקראת לוקרציה שולחת יד בנפשה. זאת סצנה שמצוירת הרבה פעמים בתולדות האומנות, ובבסיסה יש סיפור מאוד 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 טרגי, אבל גם מכונן, ספק אגדה, ספק אירוע היסטורי, ומאוד מאוד בקצרה אני אספר לכם מהו הסיפור הזה. אנחנו חיים בתקופה של רודנות, לרודן יש בן, ויום אחד, ערב אחד מגיע הבן של הרודן לחדרה של לוקרציה. לוקרציה היא אישה אצילה, בעלה משרת לצידו של הבן של הרודן. הוא אחד הקצינים. קורה מה שקורה שם, נגיד שאנחנו לא יודעים, ואז מגיע הבוקר ולוקרציה קוראת לאביה, לבעלה הקצין ועוד 2 עדים, קוראת להם להגיע במהירות אל חדרה.
הם מגיעים במהירות על חדרה, והיא מספרת להם שהיא נאנסה על ידי הבן של המלך, ושהיא מבקשת שהם ינקמו את מותה. הם רצים לחבק אותה, ושנייה לפני שהם מספיקים, היא שולחת אה, פיגיון, ומתאבדת, הורגת את עצמה. וזה רגע מאוד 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 טראומטי, בחייה גם של האומה הרומית. הזעם שהתעורר ברחוב, מתוך הבגידה הזאת, שזה לא רק אונס, אלא גם אונס מהצד של הבן של המלך, כן? תדמיינו את סוג האירוע. אז הדבר הזה בעצם מתחיל שרשרת של תהליכים שבסופה רומא הופכת מרודנות לרפובליקה דמוקרטית, כן? אז זה בעצם הסיפור. עכשיו, ג'ובאני די פאולו הוא צייר שמתאר את הדברים כשרגל אחת שלו היא בימי הביניים, ורגל אחת שלו היא ברנסנס, בדיוק באמצע. אז זאת אומרת, אתם רואים בציור המאוד מאוד משובש הזה, איזשהו ניסיון להגיד לכם, כן, תראו, אנחנו נמצאים בחדר, אנחנו נמצאים במקום שיש לו פנים, אבל יחד עם זאת, אין פה שום היגיון פרספקטיבי אחיד. יש פה המון המון נקודות מבט למעשה, המון נקודות מגוז, החדר הוא לא חדר, יש לו כל מיני פתחים מוזרים, הוא פתוח מקדימה, יש פה אינסוף עניינים. ואני נכנסתי לעבודה הזאת, ובעצם רציתי להיכנס לציור הזה, להיכנס פנימה, לראות מה קורה, לחשוב על לוקרציה מסתובבת בתוך המקום הזה, להיות בסצנה הזאת. ו... ובעצם לקחתי את הציור הקטן הזה, שהוא 40 על 50, שהוא חלק מאוסף מוזיאון ישראל, ופשוט פירקתי אותו לרסיסים, ובניתי אותו מחדש בחלל. החלל עצמו נבנה זאת אומרת, היה לי ממש עונג לעבוד שם עם הצוות של הארכיטקטים של המוזיאון, ואיה מירון הייתה עוצרת שמאוד אפשרה את המהלך הזה, שבעצם הבנייה של החלל, הקירות גבס, הזוויות, הגודל של הציורים, הציורים עצמם, הכל היה מתוכנן מראש בהדמיה תלת מימד. זאת אומרת, הפעולה הזאת של להסתובב בחלל בתוך בציור, ובעצם לראות קטעים ממנו, לראות זוויות, לנסות כל הזמן להשלים את התמונה המלאה, להבין מה קרה, איפה, איך הדברים מתחברים, כל זה בעצם פעל ממש כארכיטקטורה של החלל עצמו. אתם רואים את כל החרכים האלה בין הציורים, כל המעברים האלה, החלל היה מאוד מאוד בוהק, ביקשתי שיסירו שם את כל יש שם תקרת זכוכית והייתה חסומה, אז היה לנו גם אור יום וגם ממש אור מלא, כמו איזשהו סנוור. תחשבו על לוקרציה מסתובבת אחרי מה שקרה ומנסה למצוא פשר לדברים, כן? זה אגב מצד שמאל, הציור המקורי. בעבודה הזאת פה, תכף אני אגש אליה, העבודה הזאת, אני חושב שדרכה אפשר להמשיך לשוחח על העניין הזה של הופעה והיעלמות. זה למשל הציור פה מצד ימין, הוא
כל החלק השחור מצויר באיזה מין צבע כזה סופר סופח אור, אז זה הופך להיות כמו איזה מין תהום כזאת, כמו איזה מקום שבו הכל נגמר, כן? אין. כשאנחנו חושבים על מה יש, נגיד, אחרי המוות, כן? על מה זה האין הזה. אז נכנסות למחשבה שלנו כל מיני סוגים של תפיסות, כן? אם אתה אדם דתי, אז אתה מאמין מסתתר לך שם גן עדן או גיהנום, נכון? יש את הפתרון הזה, אה, ויש פתרון שהוא לגמרי אתאיסטי, כן? הגוף שלי מתכלה, אני נגמר, ובזה נגמר הסיפור, זאת אומרת, אין משהו אחר מעבר. אה, ממה מורכב החושך הזה, ממה מורכב המקום הזה שאליו מגיעים כשאנחנו בעצם לא בחיים, מה קורה ללוקרציה שנייה אחרי שהיא התאבדה, איפה היא, לאן היא נעלמה בעצם, לאן היא... ומרינה קודם אמרה את הביטוי היפה להתפייד, ו... ובאמת ההתפיידות הזאת, ההיעלמות מהסוג הזה, היא היעלמות מאוד מאוד מעניינת. אפשר להגיד שהיא כמו סוג של היספגות, כן? היספגות לאיזה משהו שנמצא שם כל הזמן, ואתה פשוט חוזר אליו או מתפייד אליו. באיזשהו מקום הרבה יותר קשה לנו לחשוב על, מרוב שהתרגלנו להיות נוכחים בעולם כתודעה חיה ונושמת, אז מאוד קשה לנו לדמיין את העולם בלעדינו, כאילו איך זה, מה בדיוק קורה. אבל ממש לא קשה לנו לחשוב על זה שב-1822 אף אחד פה מהזום לא היה קיים. זאת אומרת, זה מאוד, זה אפילו לא מעורר אצלנו שום עניין, זה כאילו, it's pretty obvious. אז אותו דבר גם קורה בצד השני. אנחנו פשוט עובדה שמתקיימת, מופיעה בעולם במשך כמה זמן שאנחנו יכולים, כגוף, כחוויה אנושית שרואה, שחובה, שזוכרת, שמרגישה, ואחרי הדבר הזה אנחנו פשוט נספגים בחזרה ומופיעים בצורה אחרת אולי. בלי כל הדבר הזה, הסיפור האישי שאנחנו צוברים. יש anyway, גם את המטאפורה של השינה, כאילו של החלום, של הלילה, שזה גם מופיע אצלך בכמה תערוכות, ציורים, כי זה גם עניין של כאילו היעלמות תודעתית, נכון? משחקי תודעה כאלה של איפה התודעה בעצם. בדיוק, איפה התודעה ואיפה מה ההבדל בין חיים לחלום, כן? מה ההבדל? אני חושב אה, לא רוצה לדבר בשם כולם, אבל נראה לי שהרבה מאוד מהאנשים בני דורנו, אנשים שאנחנו, מאז הקורונה למעשה, יש איזו הרגשה שהמציאות היא דומה לחלום או סיוט, או איזה משהו שהוא מתנגן מול עינינו באיזושהי צורה שהיא הייתה שמורה לסרטים או סדרות או חלומות, כן? דברים שהם מסדר אחר, וככל שהזמן, התקופה הזאת עוברת, אז אני לפחות שואל את עצמי שוב ושוב, יותר ויותר, מה ההבדל בין חלום למציאות? עכשיו, כשמציירים בסטודיו, זאת פעולה שהיא מאוד מיוחדת, הפעולה של לצייר, כי כשאתה מצייר אתה מעמיד מולך איזשהו ריבוע, איזשהו משטח, והמשטח הזה הוא מושא ההתבוננות שלך למשך 8 שעות, 7 שעות, כמה זמן שתיתן לו, ואתה מתבונן בו, אבל אתה גם מחולל אותו, כן? You are the observer and the observed ביחד, באותו אירוע. וזה, מכיוון שזה אירוע מתמשך, אז
אתה עד לדברים שמופיעים בו ודברים שנעלמים בו, כן? תחשבו, כתם צבע, ירח, פתאום מופיע, מקליט לך, מיד מורידה את הירח, הוא הופיע, הוא נעלם, אולי היינו צריכים לחכות 24 שעות. אמ, ומכיוון שמה שמופיע בציור זה מופיע בזכות זה שעשית את זה עם הידיים ועם המכחול, כן, אתה בראת את זה, אז זה משהו שקצת מזכיר חלום, כי בחלום אנחנו עדים למשהו שאנחנו מחוללים בנפשנו. אנחנו מסתכלים על הדברים מאיזה נקודת מבט כאילו של צופה, אבל אנחנו צופים בתמונת התודעה שלנו, נכון? זה מצב מודעות מאוד מאוד, מאוד מיוחד, בוא נגיד ככה. הוא פתח בשבילי, בפרקטיקה שלי, פתח לטעם מסוים של המציאות. ואותו אני חוקר או בודק. אז אני רוצה להמשיך פה, כדי לא לייאש אתכם. אז התערוכה הזאת הייתה באמת מאוד מאוד קשוחה, קשה מאוד, אבל אני רוצה רגע להתמקד בציור הזה, ומשם לעבור לתערוכה אחרת. בציור הזה, שאנחנו רואים צריח, זה ציור, זה באמת ככה נראה הפרט המקורי בציור המקורי, יש מין מקדימה צריח, פה אפילו אתם יכולים לראות את התווית של השם של ג'ובאני די פאולו, מופיע כאן בעצם מצוירת פה המסגרת של הציור. אז יש לנו חלון אחד פתוח, חלון אחד סגור, וחלון אחד שהוא חצי חצי. ובשבילי זה באמת המצב הציורי הבסיסי אה, שיש לנו, זה המעמד האונתולוגי, סלחו לי על המילה, של הציור, כן? אה, או שאני מאמין שכשאני מסתכל על ציור זה חלון, זה שם, אני לגמרי מתמסר לחוויה הזאת, לדמיון הפנימי הזה, ולהגיד, מה שקורה שם, יש שם אנשים, יש שם עצים, יש שם דמויות, יש שם שמיים, כן? אז זה המצב הזה. יש את המצב השטוח, שהוא המצב שהביאה לנו המאה ה-20. הציור אומר לעצמו, אני משטח, אני חלון סגור, תסתכלו על מה שקורה פה, על פני השטח, איתנו, כאן, בסטודיו, במקום שבו הדבר קורה, זה חומר קרוש, זה אירוע פיזי, זה אובייקט על הקיר, זה כאן. ויש את המצב האמצעי, שהוא חלון חצי פתוח, וזה המצב שבו אני אוהב להתקיים. המצב הזה שכל הזמן אנחנו יכולים לחשוב על הציור כמקום שנמצא שם, כאיזה מקום שלוקח אותי, שדרך הדמיון שלי, בעין רוחי, אני יכול לעבור לשם, לקפוץ לשם, כן, או לוקרציה, או אולי היא אומרת לעצמה, I'm leaping to somewhere else, אני כאילו עוברת לאנשהו. אולי זה מה שהיא אמרה לעצמה. אז כשאני מצייר אני מנסה לעבור לאנשהו גם. ובזה אני אעבור לתערוכה הבאה. רק שאלה, בבקשה. החלונות היו ככה גם בציור המקורי? כן, לגמרי. אה, אה, את רואה? כן, קשה לראות אולי, אבל תסמכי עליי. כן. זה פתוח, סגור וחצי חצי. אז בתערוכה מאונט זירו באיטליה, זאת הייתה תערוכה מאוד גדולה, בארבעה פרקים, שהתחילה, אני אראה לכם את הציור שהניע את התערוכה הזאת, ואז נצלול לתוך התערוכה. זה הציור הזה, שנייה.
אתם לא רואים כלום עכשיו, נכון? רואים אפור כזה. אפור, כן, זה לא הייתה הכוונה. כן, נראה לי רפרש. או נראה. שבאינטרנט לא. או, אז הציור הזה, אוקיי, יופי, עכשיו רואים טוב? כן. כן, עכשיו רואים. סבבה. אז הציור הזה גם של אותו אומן, ג'ובאני די פאולו, היה אצלי בסטודיו בתור פרינט המון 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 זמן, ובעצם מה שאנחנו רואים פה זה את יוחנן המטביל עובר מהעיר, עובר מהתרבות, עובר מהציוויליזציה, מחברת בני האדם, צועד לעבר הווילדרנס, לעבר הטבע, לעבר הערים האלה, כן? גם פה אתם רואים איך אצל ג'ובאני די פאולו, אני חושב שאחד הסיבות שנצמדתי אליו כל כך בשתי התערוכות האלה, זה שהוא, התפיסה הציורית שלו היא כאמור נמצאת ברגל אחת בימי הביניים וברגל אחרת ברנסנס, מבחינת היצירה של המרחב הזה. זה לא שם כזה של הרנסנס שמכתיב לך נקודת מבט ברורה, כן? מכתיב נקודת מגוז אחת, מספר לך משהו על איזה שם, איזה עומק, וזה הרבה פעמים מתקרב למשהו שדומה למסך, כן? תחשבו על הדמות הזאת פה, זה יוחנן המטביל, פשוט קופי, פייסט. ההבדל היחיד בין שתי הדמויות זה שפה המקל שלו הוא על כתף ימין ופה המקל שלו הוא על כתף שמאל, כן? וזה מתאר את השינוי, את הזמן. וזה ציור קטנצ'יק שאני פשוט שוטטתי בו ושוטטתי בו. מבחינתי יוחנן פה, ככה זה אני בבוקר וככה זה כשאני מגיע לסטודיו. אני בא להיעלם, אני רוצה ללכת, אני רוצה לשכוח, כן? הדבר שהכי טוב בשבילי בסטודיו זה לשכוח מהדמות הזאת שנקראת אורן, שניגשת לעבודה הזאת, לשכוח מהכל ופשוט להתמסר למה שמופיע בשדה הראייה שלי, וזה הציור. אז בתערוכה הזאת בעצם דמיינתי את הטיפוס במעלה ההר הזה שעושה יוחנן המטביל, והשם של ההר הוא מאונט זירו, הר אפס. זה הר שמתאפס, זאת הופעה שנעלמת. אז הפרק הזה, הקומת הכניסה נקראה Foot of the Mountain, למרגלות ההר, ואתם תזהו כל הפרטים פה, זה בעצם פרטים מתוך הציור המקורי שאני ניגשתי וציירתי מחדש. נתתי לקטעים האלה, בעצם החלטתי לעבור לגור או לחלום אותם שוב, את הפרגמנטים האלה, ולדמיין את הטיפוס הזה במעלה ההר. כאן יש 3 עבודות שהן בעצם מתארות, אני לא יודע אם אתם רואים עם כל המסכים בינינו, אבל יש פה דימוי של הרגליים שמטפסות ועולות במעלה ההר, אתם רואים את זה? אני אחזור שנייה לציור הזה, אתם רואים פה אני עושה לכם פריים, אתם רואים את הדבר הזה? את הרגליים, בעצם את העלייה הזאת, את הדרך, את השביל המנוקד הזה עם הרגליים בקצה שלו. אז בעצם הדבר הזה צויר ב3 פאנלים שונים, עם גוונים טיפה שונים של ירוק כל אחד,
כשבעצם מרחוק הגלריה נראית ככה, הכניסה. אז מרחוק אפשר היה ממש לראות את הדימוי, אתה רואה את מה שאתה רואה, אתה מבין את זה, וההתקרבות, כמו שראיתם בציור שהתחלנו איתו את המפגש, הציור הוא מתמוסס, קצת כמו פטה מורגנה, הוא נעלם, כמו בשטיח, פתאום הוא מגלה את התכונה החומרית שלו, משהו כמו פיקסלים, משהו כמו סימנים שהם לגמרי, אין להם שום נוכחות נוספת. בסך הכל סטריפים של כמה טונים של אפור. אז למרגלות ההר יש לנו את העבודה הזאת מצד ימין שנקראת מאונט זירו, וזה הר שנמצא בתוך אפס. ההר הזה, הציור הזה הוא גם כן עבודה של ג'ובאני די פאולו, לקוח מתוך עבודה הזאת שנקראת The Creation and the Expulsion from Paradise. פה יש לנו איזה מין תיאור קוסמי של המציאות, כן, איזה יד אלוהים, איזה מין גלגל חיים, שבתוכו יש הר, או יש, וזה מאוד מאוד עניין אותי הדבר הזה, ההופעה של משהו, בכלל זו קומפוזיציה נורא נורא חד פעמית, מאוד מאוד מיוחדת. אז אני עשיתי פשוט הפכתי אותו לאיזה אירוע במרחב, זאת אומרת יש פה איזה מין הקצרה כזאת, וזה הציור שבעצם פותח את התערוכה, לשם אנחנו רוצים להגיע, להר השטוח הזה שנמצא במרכזו של כלום, של אפס, משהו שהופיע מתוך שום דבר. אורן, אני רוצה כן, לשאול, כי בבקשה. בעצם אתה לא, זאת אומרת, לעומת נגיד באמת התערוכה במוזיאון ישראל, שאולי זה שהציור היה שם, באמת זו שאלה, אבל רוב השיטוט שאתה מתאר הוא בעצם בתוך דימוי של הציור, כאילו לא בתוך הציור עצמו. נכון, בתוך אה, הדימוי של הציור. ואז זה גם מכיל את התרגום הזה, את האופן שבו זה מתורגם למדיום דיגיטלי, מהמם. וגם זה אחר כך מופיע באיזשהו אופן בציור, כאילו זה עוד מין מרחק כזה. הדבר הזה שנקרא דימוי, והדבר הזה שנקרא ציור, בשבילי זה ממש מוליך את כל העבודה. דימוי הוא אינפורמציה, הוא כמו תווים, כן? דימוי הוא תשובה לשאלה מה מצויר, אוקיי? כל צייר מגיע לסטודיו ואומר מה אני צייר, מה אני צייר, כן? הוא צריך למצוא דימוי. והדימוי שלי הוא תמיד באמת, אני התחלתי את החיים האומנותיים שלי בתור סטודנט עם הדבר הזה שנקרא גוגל אימג'ז, וזה היה פשוט תגלית, כי באמת יצא לי להיות, לגלות את הפרקטיקה האומנותית שלי לצד זה שפשוט דווקא בשנה, שנתיים שאני הייתי צריך להציג תערוכת גמר, היה את הדבר הזה שאתה כותב מה אתה רוצה לצייר, או איזה תמונה אתה מחפש, וזה מופיע. היום זה נראה לנו כאילו ברור מאליו, אבל זה בעצם סוג חדש של מקום להתבונן בו, השדה הזה של דימויים, של לא ממגזין, נכון? תמיד היה עדיין ready made, זה לא שלא לא היה כבר פרקטיקה של ready made, אבל הדבר הזה של החיפוש, השטף של הדימויים שהופיע, אז בשבילי תמיד בעצם הפעולה שלי הייתה, כשאני מצייר משהו, אני נותן לו פרשנות. זאת אומרת, יש דימוי,
ועל הדימוי הזה אני מפעיל את הדמיון שלי. והמפגש בין הדברים זה הציור של אורן. זאת אומרת, זה לא, זה אינטר-סובייקטיבי. זה ביני לבין משהו אחר. אורן, יש לך את זה באתר, נגיד להראות משהו כזה? מה, של פעם? כן, לא? אתה מתכחש? אה, לא, אין, לא חשוב. ייקח זמן. כן, לא חשוב. ברטרוספקטיבה. יש לי מספר עבודות כסטודנט. אז זאת אומרת שתמיד היה לי את השאלה הזאת של הדימוי. אני לא מגיע לבד לבן ו, ו, ומתחיל לבנות את הדימוי כאוסף של משיכות מכחול או קווים, כמו שצריך לקרות, אלא בעצם אני מתחיל עם זה שהדימוי כבר קיים. אני בוחר את הדימוי, עובר איתו תהליך מאוד ארוך במחשב, דיגיטלי, שבעצם אני מכין לעצמי איזשהו קר לפעולה, איזשהו מקום שבו אני אומר, אוקיי, זה הדימוי, ועכשיו עם הצבע, עם הזמן, עם תשומת הלב, עם מצב הדמוי חלום הזה שאני תיארתי קודם, איך בעצם אני מגלה או נותן למשהו נוסף להופיע מתוך הדימוי הזה. ג'ובאני דיפאולו צייר משהו אחד ואני מצייר משהו אחר. זאת אומרת שפעולת הציור של הדימוי עבורי היא היצירה, היא בעצם הפעולה. אני עושה איזושהי טרנספורמציה, הדבר עובר דרכי. It's not about me, אני רוצה, כמו שאמרתי, להיעלם, אני לא רוצה לספר על עצמי או מה שעובר עליי, אלא פשוט אני רוצה לתת למסתורים, או לתת לעצמי איזושהי סיבה, להבין למה בחרתי את הדימוי הזה קודם. כאילו, מה חשבתי לעצמי? והרבה פעמים המסקנה היא שזאת לא הייתה בחירה נכונה, אבל כשכן יש בחירה נכונה, אז היא מתחילה לקבל איזושהי משמעות נוספת. וככה בעצם גוף העבודה הולך ונבנה. אני כאילו שואל את השאלה על הדימוי, בודק אותו איך הוא נראה בחלל ומתחיל לצייר אותו. אז אני ממשיך, אני רואה שהזמן טס הרבה יותר מהר ממה שחשבתי. אז אני קצת אזדרז. הקומה השנייה נקראה קרוסינג, והייתה קומה שבעצם אומרת, אוקיי, אנחנו עכשיו עוברים, אנחנו חוצים, אנחנו... התחילה מעבר, התחילה נסיעה, התחילה טיפוס. רגע, פה זה בעצם, עדיין התערוכה במילאנו, כן? כן, כאילו, זאת הקומה המשך של השנייה. ה... כן, זה בעצם תערוכה ב4 פרקים. אז הפרק הראשון ראינו אותו למטה, נקרא Foot of the Mountain, והפרק הזה נקרא Crossing, ובעצם פה בקומה הזאת יש את הדימוי הזה, שהוא עבודה דווקא לא זה של ג'ובאני אחר, ג'ובאני די ביונדו, רק שתדעו, לפרוטוקול. אז בעצם זה אותו דימוי שפשוט כל פעם בקרופ אחר, והוא מייצר את הדבר הזה, את התחושה של לחצות, למרות שאנחנו לא חוצים לשום מקום, אנחנו תמיד באותה נקודה, אנחנו תמיד בול בזמן שכרגע יש, ומה שחלף הוא סוג של דמיון, של זיכרון, כן? מה שיהיה הוא גם לגמרי סוג של בדיה או הזיה או משהו שאנחנו מדמיינים, וכל מה שנשאר לנו זה מה שקורה כרגע, וגם זה חולף באותו רגע שזה מופיע. אז הקומה הזאת הייתה בעצם אותו דימוי של הרגליים האלה, אתם תראו אחר כך את הרגליים האלה מקבלות הסבר נוסף, וגם מתחילים להופיע הפיקים האלה, הפסגות האלה, שאתם רואים כרגע אני איפה שהאחבר שלי מסמן, אתם תראו את זה יותר טוב אחר כך. בינתיים מופיע פה מספר 2, היה לנו למטה סטון פלאואר 1 ופה סטון פלאואר 2, אם נספיק נדבר על זה, אם לא אז לא. אבל יש איזושהי ספירה במעלה ההר,
עוברים מ-1 ל-2 ל-3. יש תמיד איזושהי ספירה, מהמצב הזה של האפס, של הכלום, מגיע איזשהו רגע שזה הופך לאחד, שיש משהו, מכלום, from something, from nothing there is something. והוא תמיד מופיע, הדרך שלנו להרגיש את זה קורה, זה דרך מעבר הזמן. אנחנו יכולים להגיד, להסתכל, לראות שדברים, יש בהם איזושהי ספירה. נגיד, החיים הם איזשהו תא שמשתכפל, כן? שהוא פעם אחת הוא 1, אחר כך הוא 2, או אחר כך 3, ובתערוכה בעצם, מכיוון שזה תערוכה ב4 קומות, אז הצופה באמת צריך לטפס, הוא צריך לעלות במדרגות. הייתה גם מעלית, אבל בראש שלי גם דמיינתי את הצופה מטפס. אז זאת עבודה שנקראת זירו, 0. יש כמה עבודות כאלה, שבעצם מתארות את הכלום הזה אולי, שממנו הכל מופיע. זאת שאלה שמעסיקה אותי כל הזמן. זה מעסיק כל צייר אגב, ברגע שיש לך בד לבן, אז אתה מדמה שהוא כלום, נכון? הוא רק הופיע. ומספיק שאתה עושה עליו איזה אפצ'י עם צבע, וכבר יש ציור, משהו קרה. זאת אומרת, אתה עושה קו קטן על הבד, ופתאום זה הפך לציפור, והבד הלבן הפך לשמיים, כן? אז תמיד יש לנו איזשהו כלום שממנו יש משהו. אז זה מאוד קשה לצייר את זה, ואחד הפתרונות שמצאתי זה המעגלים האלה שהם דמויי שטיח, שמהם מופיעים הדברים. בקומה הזאת, הקומה השלישית, נקראת Crossing at Night, היא הייתה קומה שהייתה מוחשכת יותר, ובה אתם אולי תצליחו לראות את הזוג הזה, את הצמד הזה של האנשים, אחד לוקח את השני למעלה ההר. פה הסטון פלאואר, האבן פרח הזאת היא כבר הפכה לשלישייה, היא ממשיכה להתרבות. הדמויות האלה שראינו קודם את הרגליים שלהם, זה הסצנה הזאת, זה מישהו לוקח מישהו על הגב. אנחנו חוצים את החיים, אז אנחנו עושים את זה עם הזולת, אנחנו עושים את זה עם עוד בני אדם. מישהו לוקח את מישהו, מישהו לוקח את מישהו על הגב. בשבילי זה איזשהו רגע של חמלה. יש חבל פה שהציור הזה נקרא length, הוא נקרא אורך, כן? ואתם יודעים, בציור אנחנו יכולים להסתכל על הדבר הזה והסטריפ הזה פה מספיק לנו בשביל להגיד, זה ים או נהר או משהו רחוק, יש שמיים, וכאילו, אם אני אמתח את החבל הזה, לאן הוא יגיע בתוך לאן הדברים נמתחים? איפה... וזה בסך הכל פס כחול, זה הכל, זה המצב המוזר הזה של ציור, שהוא באמת איזה מין virtual reality פיזיקלי ביותר. והשאלה הזאת של הציור הזה של החבל, בשבילי הוא נסה לגעת במשהו שאי אפשר לגעת בו בציור. אנחנו לא יכולים באמת להושיט את היד ולמתוח את החבל פנימה. זה הכל קורה רק בשדה התודעה שלנו, בשדה הדמיון שלנו. אנחנו נמצאים ולא נמצאים. כמו שבחלום אנחנו נמצאים באיזשהו מקום, אבל אנחנו גם במיטה שלנו באותו זמן. אנחנו לא באמת יכולים לצאת משם. אז זה ציורים שפני השטח שלהם הם מגלים טבע אחד של הציור, והדימוי מתגלה בצורה אחרת. הציור הזה נקרא curve, עקומה. אנחנו בימי הקורונה, אז כל היום הסתכלנו על עקומות ועל שינויים של דברים בציר הזמן. מה עלה, מה ירד, כמה מתו, כמה ימותו, מה מו, כל הדבר הזה
בעצם כל גרף הוא סוג של תיאור של אירועים על ציר הזמן, כן? גרף בבורסה, גרף של פעימות לב, הרים וגבעות וגאיות, הם גם כן סוג של גרף. פשוט אנחנו בקנה מידה של החיים שלנו, 4,000 שבועות, אגב, חשבו על זה אחר כך, זה מה שפחות או יותר מוקצה לנו על פני הכדור, כן? 4,000 שבועות. אז ב4,000 שבועות האלה אנחנו דברים נראים לנו מאוד מאוד יציבים, כן? נגיד הר, זה לא משהו שאנחנו מצפים שהוא ישתנה, אבל בקנה מידה קצת פחות מרוכז בעצמנו, אנחנו נגלה שהרים הם נמוגים ממש כמו גלים בים, הם משתנים לחלוטין. אז עכשיו בקומה האחרונה בעצם הגענו לקומה האחרונה שנקראת Equalizer. בעצם טיפסנו לקצה ההר הזה, למקום שבו אנחנו מאמינים שהוא השיא של היש, כן? ההופעה האולטימטיבית, הדבר עצמו, כן? טיפסנו בשביל משהו, נכון? כדי להגיע, כדי לתקוע דגל, כדי להיות שם, להגיד, עד עכשיו היינו בדרך ועכשיו הגענו. וכשמגיעים לקומה הזאת קורה משהו אחר לגמרי, זו קומה שכולה מאוד מאוד אדומה כזאת, צבעים מאוד מאוד אחרים. ויש לנו כמה דימויים, יש לנו את הדימוי של ההוריזונטלי הזה, שחוזר על עצמו, פה הוא קצת יותר דחוס מצד ימין, פה הוא קצת יותר פתוח, כן? אבל זה אותו רגע בסטרץ' אחר של הבד ושל הזמן. יש בציורים שלי הרבה פעמים קווים כאלה, או פסים. בשבילי זה כמו קליקים של שעון, זאת ספירה של השינוי. וזה בעצם הפסגה הזאת של ההר שמופיעה ונעלמת. זה ציור שהוא כמעט בלי חומר, הוא מאוד מאוד, הוא כמו רישום כמעט, שום דבר, כשאנחנו בונים ציור אנחנו בונים אותו כאילו עם חומר, עם צבעי שמן, עם שכבות, וזה חלק מההתהוות שלו. הציורים שהיו עד כה בתערוכה היו מאוד מאוד דשנים כאלה, מאוד עשירים, ופה זה ציור שההר מופיע כמו שהוא מופיע, כדימוי, כאינפורמציה, ורק במרכז שלו זה, לא יודע כמה זה עובר בצילום, אבל פתאום יש איזו הבלחה, טיפול אחר בצבע, שגורם לנו לאיזו אשליה של סקרין נוסף, איזה מין הפצעה כזאת, כן? הפצעה או emergence זה מילה שמאוד מאוד מעניינת אותי, במובן הזה של מה מופיע ומה נעלם. זה מושג שהוא גם פואטי, אבל הוא גם פיזיקלי, ממכניקת הקוונטים. איך דברים מפציעים, איך דברים, הרבה פעמים משתמשים במושג הזה כשחושבים על תודעה, איך היא מפציעה מתוך אוסף של נוירונים, כן? It's an emergent property, כן? זה משהו שמופיע בקנה מידה מסוים, הוא לא מופיע בקנה מידה שמתחתיו, כן? למשל, קבוצת כדורגל זה משהו שמופיע כשמתכנסים 11 איש לבושים במדים של כדורגל, אבל it's an emergent property, הוא לא היה קיים קודם. קבוצת הכדורגל היא לא קיימת בצורה הרגילה, היא קיימת כתופעה ש-emerges מתוך אז אותו דבר בכל דבר אחר. אנחנו, כל נקודת מבט שלנו יכולה להסתכל על הדברים גם מה קורה מתחת לדבר הזה ומה קורה מעל הדבר הזה, ולראות איך הכל הוא בתהליך של הפצעה, הוא בתהליך של emerging, כן? כשדברים מופיעים הם לא מופיעים כמשהו סטטי, הם מופיעים באותה מידה שהם תכף ייעלמו.
זה מה שקורה מרגע לרגע. אז זאת הייתה התערוכה שמה, ותכננתי להספיק יותר, אבל אני רואה שכבר השעה 1, אז אם תרצו, מה שתרצו, אפשר טיפה להמשיך, אפשר לעשות הפסקת פיפי ואז להמשיך. נראה לי אפשר להמשיך קצת עוד כמה דקות. התחלנו כמה דקות אחרי, נכון? כן. לי אין בעיה. אין בעיה. אז בוא נעשה אבל דקת התרעננות. אוקיי. זהו, חזרנו? כן, אני פה. אמ, אני חושב שאנחנו לא נשקע לתוך התערוכה הזאתי, The Moon is a Mirror, התערוכה האחרונה שעשיתי. היא גם מהווה איזשהו שינוי פרדיגמה אצלי. הרבה דברים עדיין מעסיקים אותי במובנים האלה. בקצרה ממש, אני יכול לספר על העבודה הזאתי, למשל, שנקראת Echolocation. אקולוקיישן זה המנגנון שיש בטבע לעטלפים, לדולפינים, סוג של ראייה שבעצם משדרת סיגנל החוצה ופוגשת אותו שוב פעם אחרי זמן מסוים, זמן קצר, ומתוך זה, מתוך הקליקים האלה, בעצם נוצרת ראייה מרחבית, ראייה מטושטשת אולי, ביחס לראייה עם עיניים, אבל עדיין זאת סוג של ראייה, וזה מאוד מאוד עניין אותי, ועדיין מעניין אותי, הסוג הזה של התבוננות, כי כשאנחנו פותחים את העיניים, באופן טבעי, אנחנו אומרים, הנה, פתחתי את העיניים, ואני רואה מה יש, נכון? הנה מה יש, הנה זה מופיע. וכאילו העיניים שלנו הן רק צריכות להרים את הווילונות של האפפיים, והמידע פשוט נכנס פנימה, ו-simple as that. כשאנחנו מקדישים את עצמנו, אבל קצת יותר לדבר הזה שנקרא התבוננות, וזה דבר שציירים צריכים לעשות, הדבר הזה של להתבונן לאורך זמן במשהו וכל הזמן להשתמש בעיניים, אז ככל שאתה עושה את זה יותר, אתה מבין כמה העיניים הם בכלל לא עובדות כמו שתיארנו קודם. כל הראייה שלנו היא הרבה יותר דומה בעיניי לאקולוקיישן מאשר למצב הקודם. כלומר, אני לא משדר קרניים מהעיניים שלי, כן? זה לא מה שהתכוונתי,
אבל אתה כן משדר כל הזמן איזושהי ציפייה, איזשהו ניבוי לגבי איך הדברים אמורים להיראות. ורוב הזמן אנחנו מקרינים החוצה את הציפייה הזאת, ואם הכל פגש את הציפייה שלנו, אז הכל בסדר, אנחנו מסתכלים לחלק העליון של שדה הראייה שלנו והוא תכלת, אז סימן שאנחנו בסדר, כי יש שם את השמיים. אבל אם פתאום זה יתהפך, אז אנחנו נשים לב לזה. אז לשים לב הרבה פעמים הוא פשוט משהו שטיפה שונה מהניבוי שלנו, מהדבר הזה, מהציפייה שלנו לראות משהו. אז זה נושא שימשיך ללוות אותי, אני מאמין, עוד הרבה זמן, הסיפור הזה של אקו-לוקיישן. ולסיום, אני רק אסיים עם סדרה מאוד מאוד ארוכה של ציורים שלי, שנקראת מאזינים, listeners, ובעצם פורטרטים שלקוחים מכל מיני ציורים אחרים. והסיבה שאני קורא להם listeners בשבילי, זה כי הן בדיוק מתארות את הדבר המוזר הזה שקורה לנו בציור. אותו סוג של דמיון, איזושהי שאלה ששואלת, מה קורה שם? מה יהיה שם? כן? איפה זה? הדבר הזה שאנחנו שואלים, איפה זה נמצא כשאנחנו מסתכלים בציור? אז אחד הדברים שתמיד מעניינים אותי לדמיין, זה את הצליל שיש בתוך העבודה. את הצליל שיש בתוך ציור. תעשו לכם את הטריק הזה, תלכו למוזיאון ותראו ציור של פוסן, או כל ציור, ותחשבו מה הסאונד שלו, כן? מה הסאונד שלו? כאילו זה מקום, נכון? אז אם במקומות רגילים יש צליל, אז גם בציורים אמור להיות צליל, רק שברור לנו שלציורים אין צליל, אין מה לעשות. אז זה נשאר ברשותנו. ובשבילי, אני מסתכל על הדמויות האלה ואני קורא להם מאזינים, ואני שואל, מה הם בדיוק שומעים? כן? איפה הם מתקיימים? איזה מין גלי קול קוראים במקום הזה שהוא לא קיים, כן? הוא תהום, כמו שהתחלנו את המפגש שלנו. הוא מה שקורה כשלא נהיה, כן? אין שם צליל, אין שם כלום, אין שם אירוע שיכול להופיע בתודעה. כמו שלחבר'ה האלה אין באמת צליל שם, זה מקום מושהה כזה, מקום שהוא ריק, כן? הוא אין. It's empty, it's nothing. ו... ובכל זאת הוא מופיע, הוא בכל זאת קורה, הוא בכל זאת נשמע. כאילו זה מה שמוליך אותי לפחות. אני מדמיין, ואז נותן לזה ביטוי באמצעים של הציור, כאן אני לא מחבר רמקול למאחורה, אלא מדמיין איך צליל יכול להישמע. אז אולי הוא יכול להישמע ככה, כמו הפסים האלה, או כמו הדברים האלה, איך הצליל מסביב לדמות עשוי להישמע. זהו, נראה לי שהעייפתי אתכם. אז אפשר, אם יש לכם שאלות בכיף. תודה, היה מעניין. זה אח שלי רז. במקרה גיליתי, ככה סתם נכנסתי לרגע לפייסבוק, פתאום אורן is live, אמרתי, הרווחתי. תודה חמוד. זהו. גם אני חושבת ממש היה ממש ממש מעניין, כאילו באמת מעניין לראות את העבודות שלך והציורים והקו מחשבה ומה שמנחה אותך. אני ממש ממש נהניתי מההרצאה. מבחינת הטכניקה של העבודה שלך, איך באמת אתה
אם הבנתי נכון, אתה בעצם לוקח איזשהו דימוי, אתה מעבד אותו דיגיטלית, ואז אתה מעביר אותו על בד? בדיוק, ממש ככה. אוקיי, ממש ממש מעניין. ואיך אתה בעצם בוחר את הדמויות? מה בעצם מושך אותך? ואתה אומר, אוקיי, זו דמות שנראית לי מעניינת, זה איזשהו סיפור שנראה לי שאני רוצה לעבוד עליו. כן, זה סוג של תוכנית ריאליטי כזאתי, שאני עובד הרבה הרבה על הרבה מאוד דימויים, ובעצם מייצר לי אפשרויות. ואז מגיע איזה יום שבו רוב הדימויים עוזבים את התוכנית, ונשאר רק דימוי אחד שעובר לשלב הבא. והשלב הבא הוא בעצם אה, איזשהו טסט, זה תמיד טסט, זה תמיד איזושהי בדיקה. ואם זה ממשיך, אם זה טוב, אז בעצם נוצר מזה ציור מעניין, ואם לא, אז דברים משתנים, ומסתבר שזה לא עבד, אבל זה מין תהליך כזה של אבולוציה, שהוא נבנה. ויש הרבה התלבטויות בשלב של הדימוי, הרבה שינויים, הרבה טרנספורמציות, הרבה מחשבות על קנה מידה, בטח כשזה בתערוכה שהיא קשורה לחלל. הרבה דברים שאני פשוט חושב עליהם כמה צעדים קדימה מבחינה טכנית, מבחינת הציור, אני מארגן לעצמי כל מיני דברים, זאת אומרת הדימוי אבל בשבילי הוא כמו מגרש, או כמו מקום שאני יודע שמשם אני אוכל להתחיל להמציא. אורן, רציתי לשאול אם כאילו תיארת את זה שכשהתחלת אז התחיל הנושא של הגוגל אימג'ז, כאילו מן הסתם זה עשה 700 קפיצות כאילו עד היום. נכון. אז אני לא אשאל שאלה טכנית כאילו שקשורה אתה יודע, צ'אט GPT וכאלה, אמ, והסטייל, כאילו כל ה-AI, אבל אני כן רוצה לשאול לגבי ה-attention span, כאילו האופן שבו אנחנו רואים היום, שהוא בעצם, כאילו רואים נוירולוגית או לא יודעת, מנטלית, שזה בעצם כאילו הרבה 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 יותר מהיר, הרבה יותר סיפורים בהרבה פחות זמן, הרבה יותר כאילו סימנים, אפרופו ההתמצאות, כאילו אנחנו עדיין רואים את העולם, את ההרים, כאילו את העולם עצמו, אבל אבל בדרך כלל לא, אנחנו בעצם בדרך כלל רואים המון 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 ייצוגים וסימנים וגם מגיבים אליהם. אז יש לזה, אתה מרגיש שיש לזה איזה ביטוי או... בוא נגיד שאני הפסדתי מראש, זאת אומרת, כן, אתה לא בתחרות, כאילו. אני חושב שזה, הציור הפך להיות משהו רדיקלי, כן. כי הסביבה שלו כל כך השתנתה, שמשטר הראייה כל כך השתנה, שבעצם התקווה שלי, כשאני עובד, ה-attention span שלי, התקווה שלי שגם הצופה, זה יעורר אצלו רצון לפחות לשהות יותר זמן בעבודה, כן? לשאול שאלות כמו שאני שאלתי. תמיד, תמיד, תמיד היחס הוא מאוד מאוד לרעת זאת אומרת, כמה שהצייר והציירת משקיעים בעבודה שלהם, הצופה נותן לזה שבריר. כן, אבל אפילו ברמת הזמינות של הדימויים אליך, כאילו גם אתה אדם בעולם. אז נגיד הזמינות של הדימויים אליך, או האופן שבו הם מופיעים כאילו בפניך, היא גם משתנה, לא? נכון, ומכיוון שיש כל כך הרבה, אז הפעולה היא כאילו לקחת דג אחד מתוך להקה של מיליוני דגים, כן. לקחת אותו, לשים אותו איתך ולגדל אותו אישית, ולראות מה יצא ממנו. Mm. וכאילו זה... עכשיו, בעניין הזה של הדימויים שהם של AI, אז פה יש איזשהו שינוי קטגורי בעבודה שלי, שבעצם במקום לפנות ל-DNA שהוא זר לחלוטין, כמו של ג'ובאני די פאולו, כמו של ולסקז, DNA שנולד לפניי
ואני מצטרף אליו, או גוגל אימג'ז, שזה הנה דימוי שהופיע אצל מישהו ואני כן, מאמץ אותו אליי. פה בעצם המדיום של ה-AI הולך ומשתפר ומשתכלל כל כך הרבה, שזה כלי בלתי רגיל לבריאה של דימוי, לבריאה של דימוי שלא היה קודם בעולם, והוא נמצא במקום מאוד מאוד מתעתע מבחינת מי יצר אותו, או מה קורה בדיוק, אבל מכיוון שאני גם מלמד את זה וגם עובד עם זה, אז אני יכול להגיד לך שאחרי סשן אחד או שניים, אתה מבין שזה בעצם באמת עוד כלי לביטוי עצמי. זאת אומרת שיש הרבה AI art שזה באמת בולשיט, כי זה נשאר ב-level של הכלי, אבל זה כלי שאם עובדים איתו נכון ובסבלנות, אפשר להגיע לדברים מאוד מאוד אישיים דווקא, מאוד מאוד, זאת אומרת, זה כלי שהוא מאפשר לי פתאום לפנות אל הדימוי המנטלי שיש לי בראש, כן. ולראות אותו, לתת לו הופעה, לתת לו ביטוי, ולשנות אותו עד שאני פוגש משהו שהוא מהדהד אצלי ואני אומר, אוקיי, יש לנו פה ציור. וזה שינוי פרדיגמה קצת בתוך העבודה שלי, הוא כאילו, הטכנולוגיה כמו שאמרתי היא באופן מוזר מאוד מלווה את העבודה שלי, כי כנראה ככה נולדתי בזמן הזה שהייתי סטודנט כשהיה גוגל אימג'ז, ועכשיו אני אמן שיש לרשותו כלים שהם קטגוריה חדשה של בריאת דימוי, זאת אומרת זה לא צילום, זה לא ready made, זה לא ציור מהתבוננות, זה לא ציור אקספרסיבי, זה מדיום חדש לגמרי שדרכו אתה יכול לתת הופעה לדימוי, אז בשבילי זה פשוט... אבל אז אתה לא, סליחה שאני, לי נראה לך שצריך לסגור, זה פשוט מעניין אותי. מה דעתך? לא? אז אני רוצה לשאול, אתה לא מרגיש שאתה עובד בשביל מישהו אחר מה עכשיו? זאת אומרת? כאילו כשאתה לוקח, נגיד, אתה שם באמת את עצמך בשרשרת ציירים הזאת, או שאתה מדבר על איזה רגע ספציפי בציור שהוא כאילו יצירתי בגלל שאין לו התחייבות לאיזה נקודת פרספקטיבה אחת וכולי, כאילו כל השרשרת הזאת וגם ההתחייבות כאילו לראייה באיזשהו אופן, לעין באמת כקולטת, כמצפה, ככל הדבר הזה, ועל זה גם מבוסס השיבוש, כאילו זה הרצף שאנחנו מכירים ואז בו יש את השיבושים. עם ה-AI אתה כאילו, למה אתה מצטרף? אתה, כאילו מה המכונה הזאת, כאילו שאתה עכשיו, זאת אומרת חוץ מזה שאתה יצרת משהו לעצמך, אתה גם יצרת משהו לתוך שרשרת כאילו אינסופית של תודעה כזה סייבורגית כזאת של בן אדם ומכונה, זאת אומרת זה שונה לגמרי מאשר כאילו להסתכל על ציור או להסתכל על ההיסטוריה של אומנות, או כן, כן, זה מה ש... נכון, אני פונה למחוז אחר, של התרבות, אבל עדיין צריך לזכור שהדברים האלה הם מאומנים, הם כמו מראה עצומה מאוד, עם מלא השתקפויות של התרבות החזותית שלנו, כן? זה איזשהו באמת סבך סטטיסטי של כל הציורים של ג'ובאני די פאולו, עם כל התוכים ועם כל הגרפילדים אוכלים ביג מק, וכל הדימויים שמופיעים, הם סוג של מראה מתמטית של הדבר הזה, שיכולה להחזיר לך מחדש את דימויים שגורים וברורים ומוכרים, ו... ויכולה, ואפשר באיזשהו תהליך של חיבור בין מילים לדימויים, לברוא דימוי במילים, לשנות את המילה ולראות איך זה מניע את הסבך הסטטיסטי הזה לאיזשהו כיוון ופתאום מופיע לך משהו אחר. בשבילי זה כל כך מרתק שאני מרגיש שזה אפילו טבעי יותר מכל דבר אחר שעשיתי עד כה, כי זה עוזר לי למצוא, זה באמת נורא מעניין, כי זה לא למצוא, זה לא לעשות גוגל, זה לא למצוא,
אבל זה גם לא לקחת דף נייר ולהגיד, אוקיי, אני עכשיו עושה סקיצה כאילו מהראש. זה איזה מין מקום ביניים, ומקומות ביניים הם המקום שאני הכי מרגיש בו בנוח ביצירה שלי, שאני תמיד מופיע ונעלם, שאי אפשר בדיוק, ש-it's not about me. אז אני כן תמיד עובד בשביל משהו אחר, אני כן תמיד רוצה להיות באיזה התמוססות של, קודם כל התמוססות של סגנון, זה תמיד היה כאילו איזה משהו כזה, שכשאתה פועל עם דימוי שהוא חיצוני לך, אז אתה בעצם מראש כפוף להחלטות שהוחלטו לפניך, כן. ודווקא פה אני מרגיש שעכשיו אני משוחרר יותר, זאת אומרת שזה דמיון שלי שהצלחתי להגיע אליו בכלים האלה. זה מאוד מאוד מיוחד, זה גם, אפשר עוד לדבר על זה הרבה, כי זה לא, אין לזה, זה משתנה מאוד כל הזמן. אבל זה כלי יצירתי בלתי רגיל, שאפשר להשתמש בו בצורה מטופשת, ואפשר להשתמש בו בצורה יצירתית ומעניינת, ואני אומר, ב-2024, אם אנחנו יכולים עוד להספיק, לפני שאנחנו מתפיידים, כל הכדור הזה מתפייד לאנשהו, להספיק להשתמש במראות קסם האלה ולראות מה הן עושות, בשבילי it's worth another day on earth. טוב, נראה לי יופי, משפט טוב לסיים איתו. worth תרגישו another day. טוב, שיהיה לכם שבת מקסימה ונעימה, אורן, המון תודה. אחלה, תודה. מגניב, כיף